היה 4 או 5 בבוקר, היה אמצע לילה, ובעצם לא כל כך אמצע לילה, אני זוכרת שישנתי והתעוררתי, ושכבתי ככה במיטה, והייתי מאוד מוטרדת. הייתי ערה כבר מזמן, אבל הייתי מוטרדת, מאוד מוטרדת. לא ידעתי מה לעשות, ולא ממש ישנתי. העיניים שלי היו פתוחות בתוך החושך, כיוון התקרה, והיו לי הרבה מחשבות. אני לא זוכרת בדיוק מה שהיה. אני יודעת שישנתי, אני יודעת שכשהתעוררתי אז לא ידעתי בדיוק איפה אני נמצאת, זה כן. אבל אחר כך אני לא יודעת מה קרה. החדר לא היה גדול. אני שכבתי, והיה חושך. היה גם לילה. התריסים היו סגורים, ולא ידעתי מה השעה. אני לא יודעת. לא, אני לא יודעת. יכול להיות 5, יכול להיות 4 בבוקר, אבל היה חושך. התריסים היו סגורים, ולא הצלחתי להירדם. הייתי מאוד עייפה, והראש שלי כאב מאוד מאוד. הכל התחיל באמצע הלילה, ואני צריכה להתוודות שאני לא זוכרת את התאריך. גם לא את השעה המדויקת, אבל זה הרגע שהדברים התחילו. כשאני אומרת הדברים, אני מדברת על קבלת החלטה שזה מה שאני רוצה. טוב, אני אתחיל עוד פעם. כי כל מה שסיפרתי עד עכשיו אני כבר לא זוכרת, וגם לא בטוח שזה מדויק, אז אני חושבת שעכשיו אני יודעת. נרדמתי. ואני לא יודעת כמה זמן נשארתי ככה במין חצי ישנה, חצי ערה, עד כדי כך שכבר באיזשהו שלב לא ידעתי איפה אני נמצאת. אני אנסה לדבר על... אני לא מבטיחה שאני אדייק, כי התחיל לפני הרבה זמן. התחיל לפני הרבה זמן, עד כדי כך שאני אפילו לא זוכרת מתי התחיל. הכל התחיל בלילה. היה מזג אוויר נעים. התעוררתי, אבל התריסים היו סגורים, ולא ידעתי מה שם. הייתי לבד בחושך. לא ישנתי. בעצם כן ישנתי, נרדמתי והתעוררתי. אבל כשהתעוררתי, ברגע הראשון לא ידעתי איפה אני נמצאת. החדר היה נראה לי מאוד קטן. כאב לי הראש. זה אני זוכרת, כאב לי הראש. ומזה הכל התחיל. זה היה באמצע הלילה, התעוררתי, והיה חושך, התריסים היו סגורים, ואני לא יכולה להגיד איזה שעה זה היה. יכול להיות 4, יכול להיות 4:30, יכול להיות 5.
הייתי מאוד מוטרדת. והייתי מוטרדת למעשה כי הייתי מאוד עסוקה עם הרבה סימני שאלה, ולא הצלחתי לפתור את השאלה הגדולה, עם מה אני מתחילה. וככה התחלתי. ככה התחלתי בעצם. בצורה הפשוטה ביותר. אני לא יודעת, אני גם לא זוכרת, אבל באיזשהו מקום התחיל לפני הרבה זמן. וכל מה שאני אגיד בעצם לא יהיה מדויק, אבל זה לא כל כך חשוב. אני מנסה לזכור מתי הכל התחיל. היה אמצע לילה, ישנתי. אני לא זוכרת את השעה, כי בעצם תריסים היו סגורים. נדמה לי 4:30, 5 בבוקר. בעצם גם זה לא בטוח. הייתי רוצה לספר את הרגע הראשון, איך הכל התחיל. זה רגע שכל פעם שאני נזכרת בו מחדש, אני רואה את עצמי שוכבת במיטה עם העיניים מכוונים אל התקרה, חושך, התריסים סגורים, ואני מוטרדת, לא מצליחה לישון בעצם. והייתי צריכה לקבל החלטה, מה אני עושה? יש לי סיפור שאני רוצה לספר. סיפור חשוב. זה סיפור על ההתחלה. ההתחלה, האמת, אני לא בדיוק זוכרת איך זה התחיל, אבל אני חייבת לספר את הסיפור הזה. כי הסיפור הזה הוא סיפור אני רוצה לספר לכם סיפור. זה הסיפור איך הכל התחיל. האמת, אני לא זוכרת. אני לא זוכרת מתי זה התחיל, כי זה היה אמצע לילה, היה חושך, התריסים היו סגורים. אני לא יודעת אם זה 4:30, 5 בבוקר. אני רוצה לספר סיפור. הסיפור שאני רוצה לספר הוא, אני לא בדיוק זוכרת, אבל כי היה חושך, היה לילה, התריסים היו סגורים, אבל שם זה התחיל. שם, זה בטוח. זה אני יודעת. אני רוצה לספר את הסיפור של, האמת, זה מן התחלה אני לא זוכרת בדיוק את הרגע הראשון, אבל אני זוכרת ששכבתי במיטה והיה לילה, התריסים היו סגורים. אני לא מסוגלת להגיד מה הייתה השעה, אבל מתוך החושך הזה,
אני מנסה לזכור מהו הרגע הראשון שאני יכולה להצביע עליו ולהגיד, זה ההתחלה של כל הסיפור. היה חושך, שכבתי במיטה, בדיוק התעוררתי בעצם, והיה לי כאב ראש, ואני לא יכולה להגיד אפילו מה הייתה השעה, אולי 4:30, אולי 5 בבוקר, התריסים היו סגורים. ובאיזשהו שלב אפילו לא הצלחתי לזהות איפה אני נמצאת, אבל מתוך הלילה הזו התחיל. אני אנסה לדייק. אני מקווה שאני אצליח, אבל אני כבר מנסה כל כך הרבה פעמים. אני אנסה עוד פעם. אני מנסה לזכור מתי כל הסיפור הזה התחיל. אני יודעת שהייתי במיטה, זה אני זוכרת. כמה זמן הייתי במיטה, אני לא יודעת, כי היה חושך, היה לילה, התריסים היו סגורים, ונרדמתי כי היה לי כאב ראש. כשהתעוררתי, בעצם נמנמתי. ואז זה התחיל. אני רוצה לספר סיפור, אבל אני אנסה לדייק. אני לא מבטיחה, כי אני עושה כבר הרבה מאמצים, ואני אתחיל. היה חושך, אני ישנתי, והתעוררתי. אני לא יודעת מה הייתה השעה, אם זה 4:30 או 5 בבוקר, התריסים היו סגורים, ונראה לי, אני לא בטוחה, אבל נראה לי ששם זה התחיל. אני מאוד משתדלת לספר את מה שקרה שם. אני משתדלת כי אני לא זוכרת בדיוק, אבל אני חושבת שזה חשוב. אני רוצה למסור קצת אינפורמציה. לא בטוח שאני אצליח, אבל יותר אני חושבת איך זה התחיל. יותר אני מגלה שבעצם זה לא התחיל ברגע הזה, זה התחיל יום אחר. אני כמעט בטוחה. אני מנסה כבר הרבה זמן לתפוס את הרגע שהתחיל. אני לא יודעת איך זה התחיל. אני לא יודעת. אני לא זוכרת מתי זה התחיל. כי ישנתי, והיה חושך, התריסים היו סגורים, וגם היה לי כאב ראש. אבל באותה לילה קיבלתי החלטה. הסיפור שאני רוצה לספר בעצם זה איך זה התחיל. זה חשוב כי אני לא זוכרת מתי זה התחיל ממש, וגם אני לא בטוחה ששם זה התחיל. שכבתי במיטה, היה חושך, והתריסים היו סגורים, וגם היה לי כאב ראש. יש לי הרגשה שזה חשוב
כי אני פשוט גם לא זוכרת למה זה התחיל ואיך זה התחיל וממה זה התחיל. אז זה היה באמצע לילה. שכבתי במיטה, היה חושך, התריסים היו סגורים, אני לא יודעת מה הייתה השעה בדיוק, וככה זה התחיל. היה רגע שקשה להגדיר אותו, אבל זה רגע שאני חושבת שזה הרגע שהתחיל. התחיל מתוך שינה. אני זוכרת כי לא ישנתי. והיה חושך, ואני לא יודעת איזה שעה זה היה, אבל היו לי המון מחשבות, ואני יודעת שהיה לי כאב ראש מאוד גדול. הייתי צריכה לקבל החלטה, אז היה לי ברור שזה מתחיל. אני רוצה לספר את הסיפור שבעצם אני לא זוכרת מתי התחיל, אבל אני יודעת מתי. ושכבתי במיטה, היה חושך, התריסים היו סגורים, אני לא יכולה להגיד באיזה שעה זה היה, אבל בדיוק התעוררתי. הייתי רוצה לספר סיפור. בעצם אני מנסה להיזכר מתי הוא התחיל. אני זוכרת רגע שאני שכבתי במיטה, היה חושך, התריס היה סגור, אני לא יודעת מה היה השעה. אני זוכרת שקצת נמנמתי, והיה לי כאב ראש, כן, כאב ראש גדול. אני לא יכולה להגיד במדויק מתי התחיל. אני יודעת שהיה חושך ושאני שכבתי במיטה. כמה זמן אני שכבתי במיטה אני לא יודעת, אבל שכבתי הרבה זמן במיטה והתעוררתי ושוב נרדמתי ונמנמתי ובאיזשהו מקום, אפילו באיזשהו שלב, אני לא ידעתי איפה אני נמצאת. לא ידעתי מה לעשות. לא ידעתי איך אני מתחילה. זה לא היה בלילה. זה היה כשכבר הייתי לגמרי ערה, והיה אור יום, והייתי, זה נכון, הייתי אחרי לילה סוער, אבל זה לא היה בלילה. כשאני אומרת שאני לא יודעת איך התחיל, אז זה נכון. אני לא זוכרת איך זה התחיל. וכמה שאני מנסה לזכור ולדעת, אני לא מצליחה. אני מנסה לזכור מתי הסיפור הזה התחיל, אבל כמה שאני מתאמצת, יש לי קושי אדיר לשחזר את הרגע שידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. וכל מה שאני אגיד, כל מה שאני אוסיף, הוא רק יהפוך את זה לדבר מסובך יותר. ואני יכולה עוד אפילו להתבלבל, גם לא לדייק. אני רוצה לדבר ואני רוצה לספר, והייתי רוצה להסביר,
ולא בטוח שאני אצליח. אני לא יודעת אם יש צורך בכלל שאני אדבר. יכול להיות שכל הדיבור הזה הוא מיותר. יכול להיות שכל מה שאני אומרת הוא בכלל לא חשוב. אני רוצה לספר את הסיפור מההתחלה, ואני פשוט לא זוכרת. אני יודעת שהייתה התחלה, אבל אני לא זוכרת את ההתחלה, אבל אני אנסה להגיד כמה מילים. ישנתי, זה היה לילה, הייתי במיטה, היה חושך, התריסים היו סגורים. אני לא יכולה להגיד מה הייתה השעה. אני יודעת שנמנמתי, וכשפתחתי את העיניים, לא, ברגע הראשון לא זיהיתי בדיוק את החלל שאני נמצאת בו. היו לי הרבה מחשבות שהתרוצצו לי בראש, והיה לי גם כאב ראש גדול, אבל ידעתי שאני צריכה לקבל החלטה. נראה לי, אני לא בטוחה, אבל נראה לי שזה הרגע שהכל התחיל.